בשוק הקפוא שפקד אותנו לאחרונה, מוכרי הדירות נתקלים בבעיה קשה. הם מפרסמים את הדירות שלהם, אבל הקונים פשוט לא מגיעים. זה קורה כי היום בשוק נמצאים רק קונים רציניים. מי שיש להם מוטיבציה מאוד גבוהה לעשות עסקה. מי שכבר מכר וחייב לקנות כי אחרת יישאר בחוץ. בדרך כלל מדובר במשפרי דיור. מרבית הקונים בכלל לא מחפשים עכשיו דירות. הם יושבים על הגדר, מחכים שהריביות ירדו, שהמחירים ירדו, ולכן הם לא נכנסים ליד 2 ולוחות הפרסום, והם לא רואים אפילו את המודעות שלכם שאתם מפרסמים. ולכן הדרך היחידה שלכם להגיע לקונים הפוטנציאליים האלה, זה להשתמש באסטרטגיית דחיפה. לא לחכות שהם יגיעו אליכם, אלא להגיע אליהם. בשביל זה אתם צריכים לעטוף את המוצר שלכם, זאת הדירה שלכם, במעטפת שיווקית מאוד אטרקטיבית, וליצור קמפיינים ממומנים ברשתות חברתיות, כמו בפייסבוק, באינסטגרם, אפילו בטיק טוק. כמובן זה עולה לא מעט כסף, אבל בדרך כזאת תוכלו להגיע ישירות אל הטלפון שלהם או אל המחשב שלהם. כמובן זה לא אומר שזהו עסקה שלכם בכיס, אבל אין ספק שזה יגדיל משמעותית את הסיכויים שלכם. אבל אם אתם לא רוצים להשקיע בזה ולא יודעים אפילו מאיפה להתחיל, אני ממליץ לכם לפנות לאיש מקצוע שזה בדיוק התפקיד שלו. לפגישת ייעוץ ללא עלות, תפנו אליי עוד היום.